שלום לצופי ערוץ טוב, אנחנו נמצאים בשיחה ביטחונית, נמצאת איתי סגן אלוף במילואים שוש רבן, לשעבר בכירה בשבק וחברת תנועת הביטחוניסטים. נדבר היום על שאלות שקשורות לאקטואליה, כמו איך בונים את צה"ל מחדש ודברים נוספים. רק לפני כן חסות אחת וחזרנו. כדי שמערכות חירום יפעלו בזמן אמת, חשוב לתדלק סולר איכותי ולבצע רענון סולר פעם בשנתיים. הזמינו תדלוק וקבלו בדיקת סולר חינם. כך תהיו רגועים בהפסקת חשמל. שלחו לנו הודעה ונבדוק אם אתם ערוכים לחירום. שלום שוש. אהלן, שלום לכולם. דני, איזה מזל שיש לנו את ערוץ טוב, שאפשר לדבר חופשי. מה היינו עושים אחרת? זה לא מובן מאליו בימים אלו. טוב שאתם קיימים, טוב שאנחנו קיימים. כן, בהחלט. רציתי לשאול אותך, אנחנו מדברים פה על הסיטואציה הנוכחית, שאנחנו נמצאים כולנו ומדשים בשאלת הניצחון ובשאלת המלחמה בעזה, וכן או לא תהיה מלחמה בלבנון. מה שברור לנו בין השורות, ותוך כדי ההתנהלות של המלחמה הנוכחית, זה שצה"ל, או, או המבנה הנוכחי של צה"ל, הוגדר בעבר בקוד המפוצץ צבא קטן וחכם, לא ממש תואם את המציאות. מה, איך את רואה, לאן פנינו הולכים עם העניין הזה, איך בונים את הדבר הזה מחדש? אני איכשהו בטוחה שאנחנו רואים את הדברים עין בעין, אני אומרת, אה, יצא לי לאורך שנים לעסוק בבניין הכוח של זרועי היבשה, כך שליוויתי את הסדק הזה לאורך שנים. ואתה רואה לאורך שנים איך צבא היבשה הולך וקטן. אתה יודע, הייתה לנו את התפיסה אז של הצבא הקטן והחכם, זה התחיל מימי אהוד ברק, ונמשך ונמשך, כחוט השני עבר בין כל המטכלים, וזה לא הלך וקטן, זה הלך והחריף. מאיפה, מאיפה את חושבת שבאה התפיסה הזאת? זאת מי... זו תפיסה שאני קוראת לה של עודף שכל שגובל ב... אני לא רוצה להגיד בצד השני. ואתה, אתה יודע, ככל שאתה בונה ומעמיק, אתה מתחיל להאמין בזה, ואתה רואה מרמטכ"ל לרמטכ"ל, מתחילים להאמין שאם יהיה לנו חיל האוויר מאוד מאוד חזק, ומודיעין מאוד מאוד מדויק, אז אנחנו צריכים פחות ופחות זווע יבשה. היו כבר כאלה שהרחיקו לכת, שאנחנו נגיע לתקופות שאולי בכלל לא צריך יבשה. כל הדבר הזה התנפץ לנו בפרצוף בשביעי לאוקטובר ומאז ועד היום, כי אני מנסה לחשוב איך בנינו תרחישים. אתה יודע, אף פעם לא דיברנו על זירה אחת, זה תמיד היה התרחיש שהיה ה-Worst K-CNRU שזה רב זירתי, אבל תמיד דיברנו לפחות על שתי זירות, שתי זירות, שלוש זירות, את הזירה העיקרית ושתיים משניות, אבל תמיד זה היה יותר מאחת. מה זה רק חמאס? מה זה רק זירה טרומית? זה קטן של בקטנים. והנה פתאום אנחנו רואים היום שהצבא קטן על המשימות שלו, לא ביכולות שלו, בגודל, דה פקטו, הצבא קטן על, של, על המשימות שלו, וכל מקום שזלזלנו ושחשבנו שלא צריך ושהורדנו ומערכים שלמים, היום אנחנו מבינים שצריך להחזיר את זה. תגיד לי מה אתה חושב, ואני גם אומרת שאני שומעת ככה לא מעט מאחורי הקלעים, שמתח... שגם עכשיו כשמסתכלים על התוכנית הרב שנתית הבאה של צה"ל, שוב מתחילים עם ה... ג'יאג'ו הזה אני קוראת, שוב מתחילים עם המשחקים האלה של להיערך למלחמה הבאה, הסיסמה הזו שבוא ניערך למלחמה הבאה ולא למלחמה הקודמת וזה שם קוד לזה, שוב בוא נשקיע במערכים חדשים, אולי אחרי שנטפל בזירה הדרומית והצפונית שוב לא נצטרך יבשה, אני מתחילה לשמוע את זה שוב, אני מאוד מקווה שייתנו לממשלה ולציבור עין מפקחת על הדבר הזה שנקרא בניין הכוח של צה״ל דגש על בניין הכוח היבשתי, מאוד מקווה שאנחנו כולנו נוכל לשים יד על הדבר הזה. <ע> <ע> אני מאוד מסכים איתך, אני חושב שיש פה, יש עוד שני, שני גורמים שאני הייתי uh, מוסיף למשוואה, עוד לפני שנראה מה עושים קדימה, המחשבה איך הגענו לאן שהגענו. אחד זה נושא שהוא תרבותי ואחד זה שהוא נושא אידיאולוגי. אני חושב שיש פה איזה ערבוב קצת, דברים שקשורים גם, את uh, יודעת, לחברה הישראלית, לא רק לתפיסת ההפעלה של צה"ל. אני חושב שהתמכרנו הרבה מאוד שנים לתפיסת הבט"ש במובן שהפלסטינאים, כמו שתפסו אותם גם בהנהגה, הרבה מאוד שנים מימי אוסלו, עד ימינו כמעט אפשר להגיד, נוצר mm -hmm. איזשהו דיסוננס בתפיסה מה זה הפלסטינאים. הם שותף, הם אויב, יש תהליך שלום, יש כל מיני דברים כאלה. ואני תמיד נותן את הדוגמה הזאת שכשאני הייתי מגד במילואים, בא אליי באיזשהו שלב מפקד הגזרה בעזה, היינו בציר פילדלפי, ברפיח וכולי. הוא אמר לי, תשמע, הלילה, כשאתה עושה מערבים בפילדלפי, תתאם עם המקבילים שלך את מיקום המערבים. זאת אומרת, תשים, אתה תסגור קטע גדר אחד בצפון פילדלפי, והם יסגרו קטע אחר. ומי זה המקבילים, לדעתך? זה המשטרה הפלסטינאית. עכשיו, כשמפקד בצה"ל מתחיל להסתכל על המשטרה הפלסטינית, שאנחנו יודעים את, הר... את המוניטין שיש לה בתקופה האחרונה וגם לפני כן, כקולגה, איך הוא יכול, גם כשהוא עולה בסולם הדרגות, להתחיל לבנות בהם, בתרחיש הייחוס שלו, את הפלסטינאים כאויב שצריך להתכונן מולם למלחמה? נוצר מין בלבול מושגי, ואני חושב שזה חלק מהבעיות שגרמו לכך שצה"ל, היה לו קל יותר להסתכל על תרחיש הייחוס איראן, טוב זה ברור. זה התעצמות גרעינית, זה מעצמה בטווח הרחוק וכולי, אנחנו צריכים לפעול מולה, גם במוסד, גם בצבא. אבל קשה לו לראות את מה שמעבר לגדר, בציר אוברס, מה שיושב בתוך עזה, כאויב, כי אתה רגיל במהלך השנים שאתה מדבר איתם, ואתה כל הזמן באיזשהו דיאלוג, וזה נהיה מין תפיסה בט"שית כזאת בהפעלה. אני חושב שעוד גורם, הנושא התרבותי שדיברתי עליו, הוא קשור לשאלה של מפקדים בתוך הצבא, לצערי, כי שנינו באים מהארגון ואוהבים את צה"ל, אבל אי אפשר לתלם גם קצת מרעות חולות תרבותיות, ואחת מהן אני חושב, שהרבה יותר קל למפקדים בכירים בצה"ל להשקיע, כשהם אלופים, בפרויקטים שאחר כך הם יכולים לגזור עליהם איזשהו סוג של קופון. אני הכנסתי את המטוס הזה והזה, אני עשיתי שיפור למערכת, הר... הר... לרקם הזה והזה, מאשר להשקיע למשל, הייתי קצין מילואים ראשי והייתי הרבה שנים מילואימניק, להשקיע בזיעה של אנשי מילואים בצאלים. כי זה משהו שאתה לא גוזר עליו את הקופון, אתה יכול לאמן שנים אנשי מילואים, הם מזיעים, אתה משלם ימם, הם מוציאים תחמושת, כסף וכולי, ואתה רואה את זה רק בזמן פקודה כשיש מלחמה, ובדרך כלל לא בקדנצ ואתה יודע מה, א', אני מסכימה עם כל מילה שלך, ואתה יודע, אמרת מקודם שהתמכרנו לתפיסת הבט"ש, נדמה לי, הייתי לוקחת את זה צעד יותר רחוק, בזהירות הראויה, עד כדי כך התמכרנו לתפיסת הבט"ש, ש, שחלק מהמלחמה הזו אנחנו מנהלים כמו בט"ש. זה ממש כמו, את... ש... כמו שאתה אומר, זאת מסכים. אומרת, אתה רואה את הצמרת שגדלה בשנים של ביטחון שוטף שלנו בהרבה מאוד גזרות, פעם בצפון, ואחרי זה היינו ביהודה ושומרון הרבה מאוד. וממש מנהלת את המלחמה הזו, חלק ממנה, כשהפסקנו את החלק העצים שלה, ממש בקטע של בתה, של ביטחון שוטף ותפיסת הכלה. אתה רואה את זה גם ביהודה ושומרון היום, כשהאלוף פוקס מוביל כל הזמן, הרגנו מספיק מחבלים, בוא ניסוג, פה מדי פעם יש מבצעים, מדי פעם יש פיור, ומהר מאוד הרצון לחזור לביטחון שוטף. כשאתה בעצם מתחת לידיים שלך, מתחת, סומך לאויב. אתה צריך לנהל ממש מלחמה, גם ביהודה ושומרון. אתה צריך לנהל מלחמה עצימה, צריך לשנות את כל התפיסה. ואתה יודע מה, גם בעזה, אפרופו מה שאמרת, שכאילו, אני אומרת, אה... צריך יבשה, כל כך הרבה יבשה, גם אם היינו מפגיזים יותר מהאוויר. ואני חושבת שאנחנו עשינו הרבה מאוד טעויות בקטע הזה, ושילמנו בחיי אדם, שזה הדבר ש... אתה יודע, לפחות אותי, אני בטוחה את כל אזרחי המדינה, זה שורף אותי, זה, זה שורף. שורף אותי מבפנים שאתה אומר, יכלנו להציל עוד חייל ועוד חייל, אם לא היינו נכנסים לפה לזירת מטענים, ואם לא היינו, אם לא היו ההנחיות ההזויות האלה של הפצרית, וההנחיות ההזויות האלה של הרמטכ"ל, שכל דבר צריך לעלות במדרג האישורים. גם זה תפיסת בט"ש. תפיסה בט"שית, זה תפיסה חולנית גם, זו אה. תפיסה פרוגרסיבית, זו תפיסה הזויה. תעלו את זה למפקד האוגדה, שיעלה את זה לא� מה ומה? אתה אומר, גם אם היינו מפגיזים הרבה יותר באוויר, עדיין מי שיכול לנצח את השטח, להגיע לכל מקום, להגיע לתשתיות, להגיע לפירים, להכריע את האויב, לתקוע את הדגל, זה כוחות היבשה. ולכן היבשה הייתה וצריכה ותהיה, צריכה להיות יבשה חזקה, צבא היבשה צריך להיות חזק וגדול, זה מחזיר לשאלה שלך, שצריך יהיה לבנות את הצבא הזה כמו שצריך, אני לא רוצה. להגיד מספרים, הם יושבים לי ככה בראש, כן. אני זוכרת את כמות הטנקים בשנת 2000, אני רק אגיד שביום כיפור היינו 4,000 טנקים, וכל מי שקורא אותנו ושומע אותנו, ויודע מה המספרים היום, יש הרבה שאוהבים להתהדר במספרים, אני פחות, מכירה כמה אוגדות היינו וכמה, מכירה כמה חטיבות היינו ומה קרה לנו. אנחנו צריכים לגדול, להכפיל, לשלש ולרבע את הסדק הצ שלנו. בכל דרך אפשרית. וכשאת אומרת באמת בכל דרך אפשרית, אז ברור שאנחנו מדברים נגיד על לרכוש או לייצר או טנקים, אז אנחנו מבינים שצריך עכשיו במאשה ובמנהלת הטנק, יכולנו להתחיל להכיש את בניית מרכבות חמש או עוד מרכבות ארבע, ולהצטיידות וכולי, אבל יש פה תפוח אדמה שלא לומר הקרטושקי הלוהטת הזאת של מאיפה מגדילים את סדק היבשה. ומה את חושבת בעניין הזה? אני אגיד לך, דני, אני אומרת, עוד פעם, כולם הלכו לדבר הכי סקסי, הכי פוליטי שנקרא חרדים. אני הכי פחות מאמינה שזה ייתן את הפתרון עכשיו. אני בעד מי חרדים, אבל אני חוזרת ואומרת, אני מאוד עקבית עם עצמי. לעשות את זה נכון. הנה עכשיו, שפתאום זה יווה, פתאום עומד שר הביטחון ואומר, לא כצעקתה, אני צריך שלושת אלפים. אתה יודע למה? כי הצבא לא יודע להכיל אחד יותר מזה. כי אם עכשיו... בעקבות הצעקה הזו, וזה פתאום כל החרדים היו מתייצבים, עשרת אלפים חמש עשרה, הצבא היה קורס, לא פחות מזה, הוא לא יודע להכיל את האירוע הזה. צריך להרחל, כל מי שעסק דקה בבניין כוח, ומבין בזה שנייה, יודע, שזה, להקים גדוד רגיל זה לוקח זמן. גם גדוד רגיל, לא כל שכן גדוד שדורש תשתיות, ולכן אני אומרת, לפנות למשאבים אנושיים שקיימים לך מתחת ליד. שהם? שהם, דני, אתה היית קצין מילואי ראשי הרי... ניתנו עשרות אלפי, ניתנו אלפי פטורים לאנשים כשהורידו את גיל הפטור. חלק מהם זה סדק לוחם, שאתה ככה יכול להחזיר אותם לקשירות. סליחה שאני אומר, בעניין הזה, בדיוק כמו שאת אומרת, הנושא של החרדים, שכמוך כמובן שאני חושב שבכותרת הם צריכים להיכנס תחת האלונקה, ואגב, מבחינתי האלונקה יכולה להיות האלונקה של שירות לאומי. היא לא חייבת להיות שירות צבאי, היא יכולה להיות בפיקוד העורף, היא יכולה להיות בבתי חולים, היא יכולה להיות בזק"א, העיקר שיהיה איזשהו... חיבור של, של האוכלוסייה הזאת לחברה האזרחית, לחברה הישראלית, ואני חושב שזה תהליך אגב שקורה. אז נשים את זה בצד, ואני מסכים איתך שאם יפלו עכשיו 15,000 חרדים על הוואקום, אף אחד לא ידע מה לעשות mm -hmm. איתם, זה ברור לך. יש פה משהו מורה, מאוד פופוליסטי מעבר לגישה בחברה הישראלית להפוך כל דבר לפוליטי ופרסונלי. Okay. כי אם לקחנו את הנושא של גיוס חרדים... בואו נשתמש, בואו נראה איך זה משרת פוליטית, מי שזה משרת, אבל אני אומר, בואו נוריד רגע פעם את הפוליטיקה המגעילה הזאת מה, מהשולחן, ונשאל את השאלה הקונקרטית, איך אנחנו מגדילים את סדק היבשה של צה"ל. וכמו שאת אומרת, אם עכשיו נפתח את כל הדברים, יש שאלה אחת שעוד לא ענינו עליה, כמה צריך? זאת מדברים על חוק הגיוס במונחים של מכסות, ואני אומר, השאלה כמה צריך, צה"ל לא נתן את התשובה. אוכל. כי צה"ל צריך, היא צריכה להיגזר בעיניי. מתרחיש היחוס. נכון. עכשיו בואו נבנה תרחיש היחוס, נבין כמה סדק צריך מולו, זה... ואז נדע כמה הת... צריך. אתה צודק באופן מדויק, איך בונים את הסדק, מה זה בניין כוח לצופים, למי ששומע, בסוף, הכל נגזר מתרחיש היחוס. גם הסדה, גם האמצעים, מה אתה רוכש באוויר בים, ביבשה, אז באמת צריך להגדיר את תרחיש היחוס, צריך להגדיר כמה אוגדות, בתוכם כמה חטיבות שריון, כמה חטיבות חי"ר, כמה סדק הנדסה, כמה דין אתה צריך להגדיר כל כך הרבה דברים ומזה אתה גוזר. אין ספק אבל שצריך עוד הרבה. זאת אומרת, קרו פה שני דברים. אחד, הבנו שלאורך שנים הקטינו את הצבא. שתיים, לצערי ולכאבי הרב, הרבה מאוד פצועים, הרבה הרוגים. עכשיו, זה לא רק הפצועים במעגל, יש מעגל שני ושלישי, אתה יודע, כשחלילה נהרג מישהו, אז גם האחים שלו פטורים, ויש הלם קרב, ויש כל כך הרבה נגזרות שניות, שנייה ושלישית, שמשפיעים על הסד"כ הזה, הוא קטן, אנחנו נצטרך הרבה הרבה כוח. אני אומרת, צריך לראות לכל הכיוונים, אבל נכון, כמו שאתה אומר, כנגזר מתפיסה, מתרחיש יחוס, ולפנות למערכים. חלק יבואו מהחרדים, חלק גדול מעולם הפטורניקים mm -hmm. שירד גיל הזה. ואיפה עולם הסדיר? דני, אתה יודע כמה חבר'ה צעירים מוציאים פטור היום? פעם, אני מזכירה לך, אתה ואני כבר לא ילדים. כשמישהו היה מוציא... אני לפחות לא, את אני גם, אני גם, לצערי, כשמישהו היה מוציא פעם פטור, פטור נפשי, כל המדינה היום, מדברת על זה. כולם היה יודעים. זה היה בושה להשתחרר על סעיף 21, זה היה בושה, היו מסתירים את זה, והיו לזה סנקציות. היום הם משוויצים בזה, אני לא הולך לצבא, אני לא... אתה אפילו לא טורח להצהיר שאתה דתי, דתייה. פשוט מוציאים, הולכים לעורך דין, אתה משלם כמה שקלים ואתה מוציא, יש פה אלפים תחת הידיים. ואיפה אלה שמורידים פרופיל והם כשירים? אתה רואה להם ילדים שיהיו בריאים כולם, כולם היו בניי, אתה רואה אותם בחדר כושר בריונים, אבל הפרופיל... הם מרימים לך משקולות של 100-150, אבל הם לא יכולים להיות קרביים. כולם מורידים פרופיל ככה. אתה הולך לקב"ן ואתה, מוציא פרופ... ואתה מוריד פרופיל. אני אומרת שהרמטכ"ל הכל כך פוליטי הזה, יפנה למערכים האלה שקיימים לו מתחת לידיים, מחר בבוקר יש לך עוד אלפים לסדק שלך. מסכים, ועוד משהו שנגעת בו, ורק צריך להבהיר אותו, הנושא של, כשאנחנו מדברים על בניין הכוח, אמרת, יכול להיות שצריך פה לבנות חמש חטיבות שריון. וחמש, ו... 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 וארטילריה, ו... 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 אתה יודע, כיפת ברזל וכולי. אל מול האנשים האלה, נניח שנכנסו עכשיו שלושת אלפים חרדים וצריכים להקים איתם חרידה... חטיבת שריון. איפה הטנקים? בדיוק. אז זה לא שאנחנו מחזיקים עכשיו מחסני טנקים שמחכים לחרדים שייכנסו לרף או לכל אוכלוסייה אחרת. אפילו נשקים! הגענו למצב שחסרים אפילו נשקים. איפה עודים? אז אומרת, את בניין הכוח הזה צריך לבנות בהדרגה אל מול תרחיש האיכות החשובה, כמו שאת פירטת, אבל צריכים להבין שכשאנחנו מסתכלים על הקמת מסגרות, זה לא שאנחנו לא בדור הפלמ"ח. יאללה, נצייד אותם ב-M16 והם ירוצו קדימה. יש רק"ם שצריך לעמוד מול זה, יש אמל"ח שצריך לעמוד מול זה, ויש הכשר לא חשוב מאיפה, פטורניקים או חרדים לתוך הסד"כ הצה"לי, צריך להכשיר אותם. אגב, פטורניקים כמובן יהיה הרבה יותר קל להכשיר, כי אנשים שהם... להחזיר לכשירות. להחזיר לכשירות, את שבועיים, שלושה מחזירה אותם למקסימום, עושה או להם הסבה לסוג נשק אחר או סוג רקם אחר, אז מחזירה אותם לכשירות מיד. אבל אם את לוקחת אנשים שהם באים מאפס, גם אם הם ירצו להתגייס, וגם אם נחייב אותם להתגייס, צריך להכשיר אותם. הכשרות בצה"ל, עוד חצי שנה, תשעה חודשים. חודשי, ש... ל� למרות... שעוד פעם, בצוק העיתים, נגיד עכשיו, שאם פנינו לעוד לא מלחמה, יש את כל מה שאנחנו מכירים, הכשרות בחירום, עסקתי בזה כן גם לא מעט, שאתה לוקח הכשרה של חצי שנה, עושה אותה שלושה חודשים, אתה לוקח חודשיים, הופך לשבועיים. אבל שבועיים. לא תכניסי, תסכים איתי שלא אבל... תכניסי לעזה אנשים שהוכשרו נכון, במשך נכון, חודשיים, נכון, שלא היו נכון, חיילים נכון, בעולם. זה ל... גם לא בא עם התרבות של להבין מה זה, זה להיות חייל. אבל אפילו את מסלולי החי"ר, פגשתי השבוע חיילים, מקצרים לכולם, אתה עושה מהר מאוד את הכשרת חי"ר, את המ"כים, נוהל חירום לכל הדברים, אבל כמו שאתה אומר, יש את כל המשלימים. אני לא יכולה, אני לא להזכיר את הסיפור של הערבים. אם מישהו רוצה שנאמין שזה לא קטע פוליטי, אני לא מוכנה שיהיה פה ערבי אחד שלא עושה מסלול של שירות לאומי של שנתיים, שלוש, לא גבר ולא אשה, אני לא מוכנה לאחד כזה, ואם הם לא עושים, שלא יקבלו זכויות. אני לא מוכנה שהילד שלי עושה שלוש שנים מלחמה, מסכן את חייו, עכשיו עושה מילואים, קורע. אתה יודע את מה? והוא בא לאוניברסיטה וצריך להילחם על מקום מול ילד ערבי, בחור בן 18, שלא תרם ולא עשה כלום ומקבל את הכל בלי פסיכומטרי, עם שכר לימוד מלא מטעם האוניברסיטה, אני קוראים לזה אפליה מתקנת. אני רוצה אפליה מתקנת לחיילים שלנו או למי שתורם למדינה. אני רוצה לתקן את המושג של אפליה מתקנת, ברשותך. אני, אני סוחב את זה על גבי, את הצלקת באופן אישי, עוד מימי הסטודנטיאליות שלי. הייתי מ"פ במילואים. ובזמנו למדתי באיזשהו מסלול של קדם משפטים ויצאתי לחודש בעזה, זהו כמובן, מי שלא מכיר מעבר למלחמה, אפילו בשגרה, אתה תרצה למילואים תעסוקה מבצעית, אתה חוזר, לוקח לך חודשיים, שלושה לאפס את הראש בכלל, בח... <אח> חזרה לחזור למערכת. והפסדתי את שנת הלימודים האקדמית בגלל אותם מילואים, כי פספסתי משהו באיזה בחינה. ואחד אחר שהיה סרבן מצפון, למדתי באוניברסיטת תל אביב, הוא... ראש החוג בא ולימד אותו באופן אישי That's בכלא right. הצבאי כדי לעזור לו להתמודד עם הפער. Wow. אז יש פה עניין תרבותי, ולכן אני אומר, הנושא הזה, וכקצין מילואים ראשי דאגתי לנסח בעצמי, אני חייב להגיד בחוסר צניעות מסוימת, סעיף בחוק המילואים. שקובע שהממשלה וגופים ציבוריים רשאים לתגמל אנשי מילואים, זה סעיף 20 לחוק, בהתחשב בכמות המילואים שביצעו. אז זה יכול להיות uh, מכרזים של מינהל מקרקעי ישראל, וזה יכול להיות הטבות באוניברסיטאות וכולי. את האינסטנציה, או את, ה... את האכסניה החוקית לעשות את מה שאת אומרת, יש. ואני רק רוצה, בטרמינולוגיה, אני לא חושב שיש פה אפליה מתקנת. כי אנשים שמשרתים מילואים, וזה חלק מהדברים שבזמנו עשיתי, זה כמה שזה נורא קשה. זה לקבל חיים, את הזכויות שלך. זה, זה זכות גם. בדיוק. את הזכות הזאת צריך לתעדף. כאילו כשאתה אומרת אפליה מת... נכון. מתגמלת, כאילו ציבור דפוק שצריך <סודק> עכשיו לצ'פר אותו. <סודק> <הוא> <סודק> לא ציבור דפוק, <סודק> הוא ציבור <סודק> המוביל של מדינת ישראל, וצריך לתעדף אותו, כי הוא עושה הרבה יותר מאחרים. אתה צודק. אני <חושב שזה סודק> איתך לגמרי בנקודה הזו, לגמרי. ואנחנו צריכים עכשיו כציבור להילחם על הדבר הזה, שמי שצריך לקבל יקבל, ומי שלא, לא. ואז אז אנחנו פחות או יותר את הנקודה הזו, אני חושב שמיצינו, הבנו שבניית הכוח של צה״ל מחייבת, מחייבת את ההבנת תרחיש היחוס, הגדרת מטרות של צה״ל, ואז למעשה ללכת לשלב הבא, שהגדרה שלהלית. וללא ספק להגדיל צדק היבשה. ואני רוצה להגיד תודה לצופים, ורוצה להיפרד, ותודה בשורש על השיחה המעניינת. תודה לך דני. צופה ערוץ טוב. תודה לערוץ טוב. כדי שמערכות חירום יפעלו בזמן אמת, חשוב לתדלק סולר איכותי ולבצע רענון סולר פעם בשנתיים. הזמינו תדלוק וקבלו בדיקת סולר חינם. כך תהיו רגועים בהפסקת חשמל. שלחו לנו הודעה ונבדוק אם אתם ערוכים לחירום.